רגליים יחד, כמו שאנחנו מתחילים עם תרגיל השלום והברכה, אנחנו מתחילים מההתחלה. הוא גם תרגיל פתיחה והוא גם תרגיל סגירה. Roll back. אנחנו בדרך כלל עושים את פוש דה מנקיס פייס ישר, הפעם נעשה אותו באלכסון. מה יקרה כשנעשה אותו באלכסון? עמוד השדרה שלנו יסתובב, קיבלנו טוויסט בעמוד השדרה. את היד לא נביא אל הכתף כי זה יהיה מאולץ מדי, אנחנו פשוט נביא את היד מכאן שתעבור על כף יד השנייה. כלומר, אני עושה אלכסון לשם והיד לא גולשת מהכתף כמו שזה ישר, אלא באלכסון אנחנו רק באים שכף יד תלטף מעל כף היד השנייה, אוקיי? קיבלנו טוויסט נהדר בעמוד השדרה. אלכסון לכאן ואלכסון לכאן. כלומר האגן בסיבוב, כל אורך התנועה. Our pelvic floor is in motion. ונחבוק את השמיים. חץ וקשת. למקד את המחשבה, למקד את הכוונה, למקד את העיניים ולשחרר. צ'א. שאיפה. צ'א. עכשיו, זוכרים את התנועה הזאת שאנחנו עושים כאן בדרך כלל? בואו נעשה אותה בסלו מושן עם משיכת רגל לאחור. ולאחור, רברס, roll back, inhale, exhale. אני במיוט, I'll unmute myself. Zoom is having difficulties this morning. Again, pin video. If you don't see me full screen, pin video. You know how to do that? יופי. עכשיו שימו לב לעבודת רגליים. אני לוקח רגל מאחרי רגל, בזמן שאני שם את הרגל מאחרי רגל, בא למרכז,
ופתיחת מפרקי הירך. Opening your hip joints. וסיבובים עם כף הרגל, קדימה ואחורה. 1, 2, 3, 4, 5, וצד שני. 1, 2, 3, push, relax, push, relax, push. רגל שנייה, קודם לאחור, אין פה push, יש פה כמו פדל לאחור, פדלים הפוכים, 5, וקדימה, we push, קדימה אנחנו דוחפים, push, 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 sha, fa, fa, cha, sha, cha. ועכשיו נפתח לצדדים. Let's open sideways. Sideways. צעד. סיבוב. צעד. Embrace the sky, לחבוק את השמיים. ברגל לפנים, double butterfly. צד מזכיר את הווז הבר, נכון? Reminds you of wild goose. אז הנה, מתחילים כאן. אלה ראשי הנחש בתוך המערה, כלומר בתוך בית השכי. מבט קדימה, ידי הפרפר. אנחנו זזים הגוף לאחור. ושוב, ידי פרפר. Double butterfly. שי, שו. שי, שו, שי, שו, שי, שו, שי, שו, קש. And cloud hands. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. מספיק. יסוד האש. הנשר קופץ מהצוק. The eagle jumps off the cliff. שימו לב, פה יושב על הצוק חזרה. It's like a hawk sitting in the forest late at night. יושבים על רגל אחת, מקובצים. Contract your body. 45 מעלות. Expand your body. נשר קופץ מהצוק. מתכווץ. פן. אנרגיית אש, אנרגיה של להבה שמתחילה כמו גפרור לפני שהוא ניצת, ואז הלהבה. Fire energy, the heart element. תמשיך.
אוקיי, עוד תנועות מתוך הטייצ'י. שהפכו לצ'יגון, כן? תנועות טייצ'י, it's טייצ'י movements, turned into צ'יגון. טייצ'יני. היה למנגח, כן? יש לנו פה שתי קרניים גדולות. ולהחליף רגל. אייל או רייג'ינג בול? יופי, אחרי כזה דבר צריכים קצת slow cloud hands. הידיים, ידי ענן. מרגיעות. Again, relax your body, relax your breathing. And embrace the sky. נמשוך את האנרגיה ונוציא. על אותו קו גובה. נעביר משקל גוף לרגל אחורית, משקל גוף לרגל קדמית. Roll backward, shift your body weight to the back foot, and again to the front foot. Inhale backward, exhale forward. עד שנרגיש את האנרגיה באה אלינו, ויוצאת, משתחררת, באה ומשתחררת. רגל שנייה. החליפו רגל. הידיים נשארות מתחת לגובה הכתפיים. עם רגליים מקבילות, אין אחורה קדימה, יש רק למטה, למעלה. הידיים קדימה אחורה, אבל הגוף שוקע באחורה לתוך הקווה. יושבים לתוך מפרקי הירך. וכאן לא דוחפים החוצה לשם, אלא דוחפים הקודקוד למעלה. עכשיו אנחנו צוללים לתוך הזון, Deep Chi Flow Zone, לתוך מצב זרימת הצ'י. אנחנו קוראים לו מצב שהמוח בגלי אלפא, מצב רגוע מאוד, שלב בפנים, שקט נפשי, איזון, השתוות, equanimity, שוויון נפש. בלנס בין כל המערכות שלנו, קרדיו-וסקולר, המסקולו-סקליטל, מערכת הנשימתית, נדבר עליה בפרוטרוט ביום רביעי במדיקל צ'יגונג, מערכת המרידיאנים, וכמובן חמשת היסודות, אדמה, מים, אש, מתכת ועץ.
תודה למי שנרשם עד כה לסדנת ששת המפגשים בנושא מדיקל צ'יגונג, בימי רביעי בערב בשש. מי שטרם נרשם, נותרו מקומות פנויים. תרגישו חופשי. I'm gathering chi. And I'm gathering chi מצד שני. ואז נלך אל הדרקון. לא עשינו עוד דרקון היום, אה? אוקיי. דרקון מסובב ראש, פעם בלי להזיז את כפות הרגליים. מה נקבל? יופי, ועכשיו, אם להזיז את כפות הרגליים, בואו נראה את ההבדל. קודם כל בפלג גוף תחתון, שהיה מקובל לקרקע, וכעת רגל לשם, העברת המשקל, בנסיגה אני עושה ממנה רגל ציר, pivot your heel, turn around, step. בנסיגה היא הופכת לרגל ציר, pivot, step. זה מאוד חשוב כדי לשמור על הברכיים, אוקיי? רגל ישרה לשם, מתיחה, הרפיה, רגל ציר. יופי, ואם אנחנו כבר בתנועות פיתול, אז בואו נמשיך אל הנחש, the snake. ומי שיכול, רק מי שיכול מבחינת גמישות, אז יעשה 1-2 צמצום ו-1-2-3-4 אני בא ל... זה לא חובה, זה רשות. נחזור למעלה, בואו נסובב את הרגל, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, צד שני, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, לשבת על הרגל הזאת, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, צד שני, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. יפה מאוד. וייב. תמיד נעים, תמיד מאזן. גם משמח. משמח לבב אנוש. The wave, הגל הנצחי בתוכנו. הוא קיים שם תמיד, אנחנו רק צריכים להפעיל אותו, נכון? צד שני. שם.
עושה גל גדול. אוקיי, בפעם הבאה שאני אבוא בצד שני לכאן, אני אהיה עם הרגל למעלה, כלומר המרפק מושך איתו את הברך. אז קודם כל גל, הגל מסיט את הרגל, מסיט את הרגל עם הגל. עברנו עם המשקל לפה, המרפק לא...